אז המנה הבאה שאנחנו נכין, ספגטי בולונז, הכי פשוט, הכי טעים. יש לנו פה רוטב בולונז מוכן, טרי, יש לנו פסטה, יש לנו מים שרותחים כבר, כמובן מים מומלחים, חבילה לכמות הזאת, אבל שיספיק. הפסטה מתבשלת לה, עוד שנייה היא תהיה מוכנה, הרוטב חם, מוכן. והפסטה ישר מהבישול אל הרוטב. לא לפחד להשאיר קצת מים, זה אפילו טוב לנו. קצת מהמי בישול שיהיו ביחד עם הרוטב. לפתוח טיפה את הרוטב. נגביר את האש. אני ממשיך לבשל את הפסטה עם הרוטב עוד משהו כמו דקה. לאחד קצת את הטעמים ולהרבב את זה טוב טוב ביחד. וזהו. זוהי המנה. כולל בישול של הפסטה, כולל החימום של הרוטב והכל, 7 דקות עבודה.